מטבע הדברים, התערוכה של זוכי פרס משרד התרבות מכנסת מגוון רחב מאוד של אומנים. ב-2013 זכו 36 אומנים ו3 אוצרות. בתערוכה הזו ביקשתי לייצר תמות מקשרות בין האומנים, אם זה דרך העיסוק של זיכרון אוניברסלי וזיכרון ישראלי, אם זה דרך אומנות שעוסקת בפרקטיקה חברתית באופן ישיר, כמו העבודה של פנינו של אביטל גבע, פסנתר בתוך ביצה, היא מיצב שנעשה במיוחד לתערוכה, ובעצם העבודה הזו משלבת שני אלמנטים, אלמנט אורגני של חיים דרך הבריכה, המים, הדגים והעצות, ואלמנט של תרבות דרך הספרים והפסנתר, כמו העבודה של מאיר טאטי שמוצגת בסמוך לפסנתר של אביטל גבע. מאיר הגיע לחממה של אביטל גבע, ושם הוא למד איך להכין חזזית בתור גרפיטי רחוב. זאת אומרת, הקשר של פרקטיקה חברתית באומנות הוא קשר שקיים גניאולוגית דורית בין האומנים שמשתתפים בתערוכה. הנה פוסעים הם בשביל הזהב. כן, הכל זהב. שלום, תמר? כן. מדברת אימא של נדב, לפני כמה ימים הוא רצח את אבא שלו. פשוט רציתי לדעת אם תסכימי אולי לעשות התייחדות בבית הסוהר איתו, או להקים משפחה, להביא ילדים לעולם. Yet, enough that this was Jerusalem. Process, the ship itself forgets its own true nature. The material it is made of, its technical logic, and its organic arrangement of space. Ostseite können wir was in dem Feld segeln.